ארלינג הלנד, החלוץ הנורווגי של דורטמונד, נפרד בשבת האחרונה מהקהל בזיגנל אידונה פארק, אחרי שנתיים וחצי בהם הפך תחת המועדון לאחד השחקנים הטובים בעולם, והוא רק בן 21. החלוץ נפרד לא לפני שכבש גם במשחק האחרון שלו את שער השוויון, בדרך לניצחון 2-1 על הרטה ברלין. הלנד מסיים עם מאזן מדהים של 86 שערים ו-23 בישולים במדי דורטמונד, אותה משיג ב-89 משחקים בלבד. הנורווגי מגיע לתחנה הבאה שלו, מועדון הפאר מנצ'סטר סיטי, ושם, במידה וימשיך לספק את כמות השערים אליהם התרגלנו, הוא ללא ספק יוכל להיכנס לרשימה של הגדולים ביותר. מה גם שהבמה העולמית מתפנה בקרוב, עם פרישות שיגיעו בעתיד הלא רחוק של מסי ורונלדו. ברגע לפני שהוא עוזב את העיר, קפץ הלנד למסיבה עם אימונית של דורטמונד, להפתעת החוגגים, והחל לרקוד איתם. איזה מלך. שיהיה לו בהצלחה.